לא, אבא שלך גנן. הוא גידל פרח יפה. אני מיקו הג'נדלמן. תגידי לי, אולי אני ואת ככה נצא ביחד, מה את אומרת? תגידי משהו, אל תשחקי אותה ככה קשוחה. יאללה, התפדה שאני אצא איתך. ומתי אנחנו נפגשים? זה מוכר לך? שוב נטפלים אלייך? נמאס? הגיע הזמן להתחיל להשתמש אני רואה שאני יודעת מה טוב. מה זה? מה זכרת הזה? כן, מתוק, אני רוצה אותך. אחוז בגופי והצמדת תמונה לפרצופך. כוערת, מה זה זה? מה קורה לו? דוחה ארסים 2000, קהל לנסיעה, נכנס לתיק ותמיד מבטיח הצלחה. ובקרוב בכל הפיצוציות הקרובות לביתך.